שבוע אחרי שבוע הם ניגנו על פילוח, פעם אחת בעיר זרה ופעם בכפר. עלו על הבמה, שטפו כמו ים, נשבו כמו רוח, ניצוץ אחד מדליק, מדורת הצלחה. ובאותה שנה הבאתי לך תקליט, גברים עושים דברים כלל לא הגיוניים. הלהקה מילה מרתף בתחנה המרכזית, מילאנו את הראש בחלומות פגזים. אני כלל לא בטוח שפעם זה קרה לנו, הכל כמו סרט שאינו חיים, כמו עוף דמיוני. היו לנו באהבה שלנו רגעים בנאליים, במלחמות היו לנו כמה נידונים. רק אז ביום שישי הרגשנו צורך לרקוד, אבל איפה רוקדים? שאלת אותי. בתחנה המרכזית, בתוך מרתף מחורבן, נשמע אותם אז יישבר לנו הלב לרסיסי. הם ניגנו זה הכל, למדנו את הקצב, 3 ימים בתוך מרתף ארוס.